שלום. מלחמת עזה היא לא מלחמה עולמית, היא מלחמה נקודתית, מקומית. יש לה השלכות לגבול הצפון, אבל בסך הכל היא תחומה במקום. אבל באמת יש לה השפעה על כל העולם. כל העולם מסתכל מה קורה במלחמה הזאת בינינו לבין החמאס, ומבין שזו מלחמה בין שני צורות של חיים, ערכים. יש את הערכים של החמאס, להשמיד, להרוג, לשרוף, לאנוס, לרצוח, לערוף ראשים. זה סט הערכים שלהם. להתלונן, להתבחין, כולם אשמים, כולם חייבים להם. ויש סט ערכים של צדק, של משפט, של יושר, של בנייה, של עצירה, של פיתוח, של המצאות חדשות, של להביא ברכה לעולם. אלה שני סגנונות שונים של חיים. שני מערכות ערכים שונות. והעולם נדרש להחליט, אתה עם ישראל או אתה עם החמאס. ברוך השם, אנחנו רואים שיש הרבה מדינות בעולם, איטליה, הולנד, ארגנטינה, שעומדות לצד ישראל. יש הרבה מאוד אזרחים בעולם, 85% מאזרחי ארצות הברית עומדים עם ישראל, עומדים עם הטוב, עומדים עם האור, עומדים עם השם יתברך. כי זה לא ערכים שלנו, זה ערכים שלו. העולם כולו היום עומד בשאלה איפה אתה נמצא. צריך להחליט. אני עם הטוב ועם הרע, עם השם או עם הסטרה אחרה, עם ישראל או עם החמאס, איפה אנחנו נמצאים? ואנחנו צריכים לדעת שככל שאנחנו יותר מנצחים ויותר חזקים ויותר מאירי פנים, העולם נהיה יותר טוב. ממש כך היה בחנוכה. הייתה מלחמה בינינו לבין היוונים, מלחמה מאוד נקודתית, אבל כולנו יודעים ש... אנחנו אומרים בעל הניסים, לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. העולם כולו הסתכל על מה שקורה בינינו לבין היוונים, ובחר צד. נכון, בהתחלה היו כאלה שבחרו עם היוונים, כי הם החזקים והמצליחים. אבל בסופו של דבר העולם בחר לזנוח את האלילות, לזנוח את הרוע, לזנוח את הרשע, לזנוח את הגזרות הרעות שלהם, אכזריות שלהם, ולבחור בערכים הנכונים. גם כך יקרה כאן, ירצון במהרה בימינו אמן.